פרופסור ארנון אפק, המשנה למנכ״ל שיבא, האם הצעד הנכון הוא השבתת המשק כולו, סגר בבתים לכל מי שאיננו צריך לצאת? מדינת ישראל מהשלב הראשון נקטה בצעדים מאוד מדודים אבל מאוד נמרצים. יש שיאמרו מדודים מדי, תכף נדבר על זה. אני מזכיר שבהתחלה ההתקפה על המערכת הייתה הפוכה לחלוטין, שנקטנו בצעדים עוד לפני הרבה מדינות אחרות, עכשיו רואים כולם שזה היה נכון. סגר זה אחד האמצעים, או אולי אחד האמצעים היותר דרסטיים. עכשיו? עוד לא, צריך לבחון את המצב ולראות מתי אנחנו צריכים להגיע אליו, יכול להיות שנוכל גם למנוע אותו. אבל זה בהחלט אחד הצעדים האפשריים. אחת הבעיות, פרופסור אפק, עוד ועוד עדויות של אנשים שמגלים, קרוביהם מגלים סימפטומים. אנחנו מכירים כבר את הסימפטומים. חום, שיעול, בעיקר שני אלה, נכון? נכון, 90% חום, כ-96% שיעול יבש. אנשים משוועים לבדיקות, הם מטלפנים למוקדי מגן דוד אדום, 101, הם מגיעים, הם מצלצלים לבתי החולים, אומרים להם, מצטערים, אתם אינכם עומדים בקריטריונים של משרד הבריאות. אנא, אל תתקשרו אלינו. ואז, אחרי כמה ימים, מתברר שאותם אנשים צדקו והמערכת כשלה. מה אתה אומר על זה? שולחים אותם לרופא משפחה ולמיון, והם בינתיים מדביקים כן. את מערך הרפואה. ומדובר בכמה מקרים שאפשר לומר, במקרים האלה, את המילה כשל. לא, אין דרך אחרת להגדיר את זה, כי הקריטריונים אולי לא מתאימים. קודם כל, כמו כל אירוע שהוא אירוע מתגלגל, לומדים ומשתפרים ומתקדמים. אנחנו, ברור לנו שצריך לעשות יותר בדיקות, ואנחנו נמצאים כיום בשלב שבו אנחנו פותחים מעבדות נוספות, רק ביום ראשון תיפתח מעבדה נוספת בתל השומר, שתוסיף עוד 400 בדיקות ביום, ואנחנו נתקרב לכיוון ה-2000, שזה כרגע מה שהנחה משרד הבריאות. אבל אולי צריך לשנות גם את הקריטריונים, אולי אנשים שבאמת סובלים מחום ושיעול, צריך לבדוק אותם ולא לחזור אליהם אחרי 5 ימים ולהגיד, אופס, חליתם. השלב הבא יהיה לעשות שני דברים. אחד, בתוך בתי החולים, לבחון את אותם אנשים שנמצאים עם תסמונת נשימתית, שאתה לא יודע מה הרקע לה, ורוצים לבדוק ולראות שבאמת אין מדובר בקורונה, ולהפעיל מה שנקרא מרפאות זקיף. מדי חורף, בגלל השפעת, אנחנו מפעילים כאלה מרפאות בקהילה, בוחנים אנשים שבאים עם הסימפטומים ורוצים לראות את ההתפשטות בקהילה. יותר בדיקות חייבים אבל לעשות. אבל למה עד היום לא השתמשו במרפאות הזקיף האלה בשביל לבדוק את שיעור התפוצה של הקורונה בקהילה? ודבר שני, בהמשך לדברים בדיוק של ירון, למה כבר לפחות חודש יודעים שיש קורונה, למה לא נערכו להגדלת היכולת של מספר הבדיקות ביום, ואנחנו עדיין ה-300-400. רגע, ואני אוסיף עוד שאלה קטנה. דיבר ירון היום על תופעה אחרת. אנשים יושבים בבית, אומרים להם, תשארו בבית, לא תדביקו כלום. ודאי שמה ידביקו את הילדים, את האישה, את הסבא והסבתא שגרים באותה דירה. זה הגיוני, זה הפתרון. אז קודם כל, זה בהחלט אחד הפתרונות. כאן צריך לא לפעול בצורה עצמאית. יש הנחיות לבידוד בית, גם באתר משרד הבריאות וצריך לפעול על פיהם, וגם על פי ההיגיון הישר איך לא לעשות את זה. משפחה מאוד קשה לבודד את אחד מבני נכון. המשפחה בחדר נפרד ולא לבוא איתו במגע, זה מאוד קשה. זה נכון, אבל זה באמת אחד האמצעים שצריך לנקוט בהם, הרי בסוף צריך להיות גם פרקטיים. לא נוכל למצוא מקום לכל האנשים, למרות שעכשיו מדברים על כן יצירת מקומות ספציפיים לאנשים שנדבקו ומצבם קל, שעוד פעם אני מזכיר, רוב החולים מעל 80% יהיו קלים ובכלל לא יזדקקו לטיפול רפואי. לגבי השאלה של הבדיקות, למדנו, התקדמנו, בהתחלה עשינו באמת הרבה יותר בדיקות ממקומות אחרים, ועכשיו אנחנו מוסיפים מעבדות. אנחנו מנסים להבין, פרופסור אופק, באמת. ידענו שצריך להגדיל מספר הבדיקות, וחשבנו שאנחנו לא נדרשים לזה, או שידענו ולא היו אמצעים, לא היו מספיק מטושים או ערכות ה-PCR שבודקות. מה היה הפער שגרם לזה שמדינת ישראל לא התבצעו בדיקות רחבות? מדינת ישראל... בשונה מאסיה. למשל. אסיה מקדימה אותנו בהיקף ההתפרצות. ולכן יכלנו ללמוד מהם, פרופסור אופק. רגע, אבל ישראל היא אחת המדינות המערביות שהכי מוכנה. אבל אנחנו לא יודעים כמה חולי קורונה יש בקהילה, מכיוון שאנחנו לא בודקים אותם. אתה צודק, אבל אז למה לא בדקנו? אנחנו מנסים להבין למה לא בדקנו. אז אני אסביר. תלוי באיזה שלב אתה נמצא. לפני שבועיים. לפני שבועיים. לפני שבועיים. כבר יש חולה בישראל. בסדר, אבל לפני שבועיים היינו בשלב ההכלה, אנחנו עדיין אגב בשלב ההכלה, שבו מה שעשינו זה בודדנו את המקרים ואת המעגלים הקרובים ועד כה הצלחנו להשתלט. לא בודדת את המקרים, מכיוון שלא ידעת אם בבאר שבע
יש עכשיו אזרח או אזרחית שהיא חולת קורונה, כי לא בדקת אותם. יכול להיות שיש להם דלקת ריאות שהיא תוצאה של קורונה, ולא בדקת. כן, אבל אי אפשר לבדוק את כל האוכלוסייה. לא היינו אז בשלב הזה. לא היינו בשלב הזה. עכשיו שאנחנו מתקרבים לשלב הזה, ועוד פעם אני מקווה שלא נגיע, אנחנו נמצאים בבדיקות האלה, ואנחנו מרחיבים את יכולת הבדיקה. האם כדאי לבדוק את כל מי שמגלה חום ושיעול? התשובה היא, כרגע בוודאי שלא. השכיחות כרגע... לא? לא את כל אלה שיש להם סימנים של נשימה, בעיות נשימתיות, נזלת ו... לא, הצירוף של שיעול וחום, זה לא איתות הזרה? כרגע, עדיין אנחנו נמצאים בשלב שזה של חום, שיעול יבש, ואיזשהו אלמנט של מגע. ברגע שנבוא באמת למצב שהמחלה תתפשט בקהילה, ואני עוד פעם מקווה... אנחנו כבר לא בשלב שלא, הזה, אנחנו עדיין לא שם. כי את, ברגע שזה לא שם, אתה עושה הרבה מאוד בדיקות לשווא. אנחנו צריכים קודם כל לעשות הכל שלא נגיע, אבל ברגע שיהיה לנו התפשטות נרחבת בקהילה, ששמחתנו עדיין איננה... אין מחסור כרגע בציוד באותם מטושים, שזה המקל שאיתו בודקים, בערכות הבדיקה, במקומות לבדוק. אין פער כזה שגם אם אתה רוצה, אתה לא יכול לבדוק היום כמה שאתה רוצה? אנחנו מוסיפים היום עוד מעבדות. כרגע הצורך הוא במעבדות, ברגע שיהיו עוד מעבדות, שיעברו את ההכשרה, תבינו, זה לא איזה... אבל למה לא עשינו את זה קודם? מכיוון, שוב, כל התהליכים האלה לוקחים זמן ומתפתחים בו לאורך ההתפרצות עצמה. אתה בעצמך, ירון, אמרת, רק לפני כמה, 10 ימים היינו בבחירות, ושם התמונת מצב הייתה אחרת לגמרי. היו רק 10,000 איש שנדרשו, בקושי 4,000 איש היו אמורים להצביע שם. יכול להיות, והגענו לאחוזי הצביעה מאוד גבוהים, אגב. כשמדברים על סגר, על עוצר, על השבתת המשק, לכמה זמן יעיל שווה לעשות את המהלך הזה, כי אנשים נכנסים לחרדה מהעובדה שהם יצטרכו להיות תקועים בבית תקופה ארוכה. כמה זמן יעיל באמת כדי להוריד, איך אתם אומרים, להוריד את הרעב שלה? לשטח את העקומה. לשטח את העקומה. אז קודם כל אנחנו משטחים את העקומה, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. אתה יודע, אלה יהיו כאלה שיהיו בבית וישמחו מאוד, ואחרים זה כנראה יהיה קצת פחות משמח עבור כולם. לגבי השאלה שלך, אנחנו צריכים לראות איך התהליכים האלה קורים גם בסין, בהונג קונג וסינגפור. אנחנו יודעים שבהונג קונג וסינגפור זה היה מאוד מאוד יעיל. גם בסין, עכשיו הסינים מתחילים לצאת מזה. ועד אנחנו נראה איך הם יוצאים ונלמד. יש לנו את היתרון שאנחנו מאוד מהירים ויכולים ללמוד גם במקומות אחרים. פרופסור ארנון אפק, המשנה למנכ״ל בית החולים שיבא, תל השומר, תודה רבה שהצטרפת אלינו. אני מניח שזה לא בפעם האחרונה. לכבוד הוא. אבל נקווה שתצטרף מה שפחות בימי שישי. אוקיי? אני חושב... זה נראה לי, זה נראה לי הדבר הכי אופטימי שאפשר לאחל לך ולנו. ככל שתצטרף לפחות, המצב ישתפר. א', תודה, והכי חשוב זה לאחל לכולנו בריאות, ולבצע את ההנחיות משרד הבריאות, אני חושב שזה המטרה הכי חשובה.